ליום הולדתי ה-28. נפש שבורה, נפש שבורה. בחצות היום את איש אנוש עומד בחייך. אני רואה דמעותייך ככבישים של יופי טהור. כשחר אדור חיזיון אילם, עטור במצוקת זיכרונותייך שאינם קלים. כאב הזיכרון אינו מרפא. נפש מיוסרת, רחפי בעלתה אל תוך ההיעלם המסמא. בינות הליל בשקט לאמת ענייה, לא לשקר ולפרסום, לחידלון בחייך, לבודד ולעזוב. את זו אשר בצוקתך הבודדים, רק להם דמעותייך. רק לעזוב ולנשכח בבוא ממשלת לילה. הם הרואים, הם החוזים בפולחניך אלילי, במשיחיות תיקון. בשעה שנשברים צללי הערב את מאפיר היום, בשעה בה ירכין הפרח את ראשו הנוגות. הם יראוך למול תותם אדום וזהב כגלד. דבר לא יועיל לך, גם לא שירים. בכי נפש יפה, בכי נפש מאירה בחיוורון. בכי את שאהבת ונאהבת, את שזנחת ושנזנחת. נו מי אתה? אלה ממך לבקש עוד מחסה. אל לך להיחבא. התקשתינה לפני אדון עולם.